טוב, ביקשו ממני לדבר על גבולות. ערב טוב לכולם. ביקשו ממני לדבר על גבולות ומפות, ואכן אני עסקתי בנושא הזה של לנסות לתרגם את מה שנאמר במילים למפות, למה הכוונה. ולפני שאנחנו נתחיל ב... בסדר? הכל בסדר? לפני שנתחיל במפות ובתמונות שהבאתי לכם, שיהיה קצת מעניין, אז אני ניסיתי לצייר את מה לפני כן, להגיד מהם עקרונות, לנסות למצוא עקרונות שמגדירים את היחס של ז'בוטינסקי למה שנקרא לזירה הבינלאומית, לפוליטיקה הבינלאומית, איך הוא ראה את הדברים, איך הוא דיבר על גבולות, מה היה יחסו העקרוני. ומצאתי כמה דברים שמן הראוי שנשים לב אליהם, איך הוא מגדיר את זה. הזירה הבינלאומית מבחינת ז'בוטינסקי, וזה מקום שבו מתנהל מסע ומתן ללא תנאים מוקדמים. וכאן אני מצאתי טקסט שיכול להתייחס לעניין, טקסט משנת 1926, שהוא נשא בנאום בחיפה, והוא אומר, לא זה העניין שקשה לבנות בלי פוליטיקה, כי אם אי אפשר הוא הדבר, ואין שום תחבולה שתעצור, ואין קיצורי דרך, כי יש רק השביל הזה שיתווה לפנינו הרצל, והוא הציונות המדינית. בניית הבית הלאומי, פרוצס מדיני היא. בניין, פרוצס מדיני הוא. תעשייה, פרוצס מדיני היא, וכך גם החקלאות, העלייה וכן הלאה. הכל מתחיל במלחמה מדינית. במקומות אחרים הוא מדבר על ציונות פוליטית, הוא מדבר על הפוליטיקה והוא מתייחס לזה בהקשר הבינלאומי. נקודת המבט הזו רואה את הזירה הבינלאומית כחלק ממהלכים פוליטיים שאינם מרכיב משמעותי בהבנת יחסו של ז'בוטינסקי. והוא אומר את זה גם, יש עוד ציטוט אחד שאני יכולה כאן לצטט, כאשר שתי מדינות מנהלות מסע ומתן הן ביניהן לבין עצמן והן עם חבר הלאומים, פונות הן לא רק למצפון ולמוסר, אלא אף וקודם כל אל ההכרה ההדדית שכל אחד מהצדדים יכול לגרום גם לאי נעימות ממשית. כן, הוא אומר שכל הנושא הזה של פוליטיקה במסע ומתן, אז הוא אומר שאין ידידות בין מדינות, יש לחץ, ככה הוא קרא לזה. שוב, אני מדגישה את הטקסטים שהם מופיעים בעיתונות בארץ, יש לחץ, מה שמכריע את הכף, אין זה היחס הטוב או הרע של המושל, הכוונה לבריטים, זוהי כמות הלחץ אשר תבוא מצד הנתינים עצמם. התיקון הכי קל בענייני מדינה אינו נקנה אלא על ידי לחץ ומלחמה, ומי שאין לו המרץ או אין לו העזה או אין לו הכישרון או אין לו החשק להילחם, זה לא ישיג אף את התיקון הכי קל לטובתנו, ויהיה גם מידי ממשלה שכולה מחוברת מידידינו הכי נאמנים. אין זו נבואה, זו אריתמטיקה, תורה פשוטה שאין בה מקום לספק ולא לוויכוח. הדבר הנוסף שז'בוטינסקי אומר לנו, שבמסע ומתן צריך לדרוש הכל על מנת לקבל חלק, אני לא ארבה בציטוטים, אבל גם אלה ציטוטים מאוד ידועים. והדבר האחרון שאני רוצה לדבר לגבי העקרונות שז'בוטינסקי מדבר, הוא מדבר על המושג שנקרא גבול, וזה אני מצאתי בספר של, בספרו, דווקא לא בטקסט, מה שנקרא טקסט ישיר של מדע המדינה ופובליציסטי, אלא דווקא בספר שנקרא שמשון, והסתכלתי בשני התרגומים, לא, אינני דוברת בשביל דימיטרי, אני לא דוברת רוסית, אבל הסתכלתי בשני התרגומים, כולל התרגום הראשון, ששם כתוב במפורש שהתרגום הזה באישורו של ז'בוטינסקי, זה לא מופיע בכל הספרים של ז'בוטינסקי, ואכן בתרגום הראשוני, ואני השתמשתי בתרגום הראשוני. התורה השנית אשר למדתי פה בימים אלה היא החוכמה אשר באות הגבול. הרבה אלילים לכנעני, אבל מכל האלילים תקדש בעיניו האבן הגובלת בין שדהו ושדה שכנו. וצדק הכנעני, אין להשיג גבול, הגבול הוא ערובה לשלום, גדול השלום בין השכנים כל עוד איש איש יושב בביתו, אולם כי יחלו לבקר איש בבית רעהו,
צרה קרובה לבוא. האלוהים עשו את בני האדם שונים לצו עליהם לשמור גבול. חטא הוא לאדם לבולל את אשר הבדילו אלוהים, ובהמשך כף שלוחה מדן לכפתור מעבר לגבול, אבל רק כף אחת ואף עליה לשוב אל מעבר לגבול שנתקעה. העמים אל נא יעברו את הגדר ואז יהי שלום. וכאן אחרי שהוא הגדיר את ההגדרה שלו איך הוא רואה את החשיבותה של הגבול, השאלה הבאה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מהם המפות שבהם משתמש ז'בוטינסקי והאם במפות האלה יש גבול. עכשיו למה זה חשוב? כי מפות, לרבות מפות קרטוגרפיות, כולן סובייקטיביות ופרשניות. הן מציגות מציאות מפרספקטיבה מאוד מסוימת ודרך מסננים ובהכרח מייצרת מסרים אידיאולוגיים. מאחורי כל מפה עומדים האינטרסים של מזמין המפה והיא מציגה את תפיסת עולמו. תנועות לאומיות נעזרות במפות מפני שלטריטוריה יש משמעות אידיאולוגית ביצירת הזהות הלאומית, והמפה המייצגת את המרחב הגיאוגרפי היא כלי סמלי ייחודי. המרחב הגיאוגרפי המתואר בה יוצר המחשה חזותית התואמת את רעיונות התנועה הלאומית. ז'בוטינסקי היה מודע למשמעות המפות, הן בהיבט הסמלי והן בהיבט הפוליטי, ולא לחינם הוא היה מעורב ומעורכי האטלס העברי הראשון. וזו התמונה של הכריכה. כאשר הוא ניסה לשכנע גורמים שונים להפיץ אותו, הוא הדגיש שאטלס הוא לא רק ספר לימוד, ואני כאן מצטטת, הוא אמר את זה במפורש, יש לזה משמעות שהיא הרבה מעבר לספר לימוד, וכי יש לו חשיבות מעבר לבתי הספר. לכן מבחינת המפות שבהם עשה שימוש, כמו גם באלו שעשו שימוש בתנועה הרוויזיוניסטית, קשורות קשר הדוק לטענות הפוליטיות והיחס לגבולות. עכשיו אני רוצה להתחיל קצת בהקדמה, מה קרה בתנועה הציונית, איזה מפות השתמשו בתנועה הציונית. שוב, התנועה הציונית כתנועה היא משתמשת במפות, ובמרחב הגיאוגרפי הוא נוכח בשיח הציוני באופן קבוע. שימוש במפה כסמל, אבל לא כמפה בפני עצמה אלא כמשהו שמסמל ארגון, הוא לא רווח בארגוני התנועה הציונית. ואני יכולה לדבר על שלוש מסגרות שעשו שימוש מסיבי במפות. הראשונה והידועה מכולם היא הקרן הקיימת לישראל, כי אחת הזרועות הביצועיות של התנועה הציונית היא עושה שימוש נרחב ביותר במפות, ובכך היא למעשה היא יוצרת את התשתית הוויזואלית שבה משתמשים, אפשר להגיד, כל התנועות הציוניות שנזקקות למפה מסיבות כאלה ואחרות. בתודעה הציונית, בתודעה בכלל הציבורית שלנו, נחרטה המפה המופיעה על קופסת ההתרמה, ואני נתתי כאן דוגמאות, שזה נושא אחר בפני עצמו, שגם עליו אני גם הרחבתי, של איזה מפות שמו ומתי שמו את המפות האלה, והגודל שמשתנה מקופסה לקופסה. אבל מה שחשוב לזכור, למרות שכולם מזהים את המפות האלה כסמל של הקקל, זה לא הסמל של הקקל, ומעולם זה לא היה הסמל של הקקל. לקקל היו סמלים אחרים לאורך כל ההיסטוריה, כולל היום, אבל גם בעבר, בתקופה שהקופסה הזאת היא הסמל הוויזואלי הכי חשוב שמסמל, שאומרים קקל, מדברים על הקופסת ההתרמה הזאת. דבר נוסף שאני מבקשת שתשימו לב, זה למפה שדווקא אותה הרחבתי, שהיא מפה שמה שמאפיין אותה, שהיא ללא גבולות. היא מפה שאנחנו רואים אותה בצורה מאוד מאוד ברורה, אין גבולות. מה? רגע, נשאיר את זה. על זה היה ויכוח, אני כאן לא ארחיב, אבל באמת יש ויכוח. בשנת 35 מצאו בתנועה הרוויזיוניסטית, 34 עוד אפילו, ב-34 עוד לפני הפילוג אפילו, שעוד לפני, נקרא לזה הקמת הצח, ישנו ויכוח שמישהו בתנועה הרוויזיוניסטית טען שבקופסה שהוא מדד איפה עובר הירדן, האם הוא באמצע, אז זה לא ממש באמצע, והם שולחים תלונה להנהלה המרכזית
ואז התשובה שמתקבלת מקק"ל היא שזה טעות, טעות דפוס טכנית, אין לזה שום משמעות פוליטית. התנועה הנוספת שמשתמשת במפה בתנועה הציונית היא תנועת המחנות העולים. ואני מראה כאן את הסמלים, לא מצאתי את זה במפה יותר בולטת, אבל כי אני עשיתי, צילמתי את זה לבד, אז אני לא הכי טובה בדבר הזה. אבל הסמל הראשון זה איפה שכתוב במבחן, הוא משנת 1945, ושימו לב, המפה היא מפה מאוד מאוד גדולה ומאוד נרחבת, ולמעשה זה הלוז של הארגון. גם בטקסט שהם מצרפים, אני לא, שוב, נושא אחר אני לא ארחיב, אבל הוא חשוב לענייננו שאנחנו באים לראות מה קורה בתנועה הרוויזיוניסטית ובמה משתמש ז'בוטינסקי. אולי רק הערה נוספת, הסמל הימני יותר זה הסמל של המחנות העולים עד ימינו, ותשימו לב, גם כן המפה עדיין נשארת, היא נמצאת שם באמצע, היא קצת מוסתרת עם הסמלים שבעבר היו מסביב. עוד נתון אחד, שהסמל הזה הוא משנת 1952, הסמל החדש, והוא לא שקמה מדינת ישראל. זה גם נתון מאוד מעניין, אבל הוא חורג מהסיפור שלנו. עד שלהי שנות ה-30 של המאה ה-20, התנועה הרוויזיוניסטית על ארגוניה עשתה שימוש במפת הארץ כפי שהופצה על ידי קק"ל. שימוש שאף הוא לא חרג מגבולות השיח הציוני, שמשמעו העברת המסרים הפוליטיים לציבור בכלל ולציבור חברי התנועה בפרט, כחלק מהרעיון ההומניסטי, התנועה הרוויזיוניסטית העתיקה את השימוש במפה למסגרת המפלגתית. יחסו המיוחד של ז'בוטינסקי לגודלה של הארץ וגבולותיה אנחנו מכירים, בא לידי ביטוי בשירו המפורסם "שמאל הירדן", שנשלח, מה שבטעות נקרא "שתי גדות לירדן", אבל זה לא שם השיר, השם המקורי הוא "שמאל הירדן", שנשלח לאנשי אגודת ירדניה בקובנה ליטא בשנת 1929. שיר זה הפך להמנון הלא רשמי של כלל התנועה הרוויזיוניסטית וידוע בכינוי "שתי גדות לירדן" כהמשך לפזמון השיר. החל משנות, למרות שמשתמשים בשם הזה, עדיין אין שום סמל שאיתו בא לבטא, אין שום ייחוד, אין מפה עם גבולות או משהו שבא לבטא את הנושא שנקרא "שתי גדות לירדן". החל משנות ה-30, בעקבות שירו של ז'בוטינסקי "שמאל הירדן", הסיסמה "שתי גדות הירדן" הפכה לסיסמה המזוהה עם התנועה הרוויזיוניסטית, למרות מה שאנחנו רואים כאן מאחור. ויש לנו הרבה עוד ארגונים נוספים שמשתמשים במפה ומדברים על ארץ ישראל. למעשה רוב התנועה הציונית מדברת על, כשאמרו למישהו "תסרטט מהי ארץ ישראל", הוא סרטט את הסרטוט הזה. אין הבדל בין הקבוצות השונות. עכשיו, יצירת מפות מיוחדות או יצירת סמלים גרפיים שמורכבים ממפות על ידי התנועה הרוויזיוניסטית וארגוניה ומוסדותיה השונים אינה ייחודית גם לתקופה שבה התנועה הרוויזיוניסטית פורשת ומנסה לייחד את עצמה, אני מקמת הקמת הצח, גם אז עדיין אין לנו שום משהו מיוחד. אני יכולה לציין שבשנת 1929 נוסדה קרן תל חי. קרן תל חי היא המקבילה הרוויזיוניסטית למוסדות הפיננסיים של התנועה הציונית. הקרן אימצה לעצמה שני סמלים גרפיים. הסמל הראשון, השם תל חי, מעוצב בצורת מגן דוד. סמל שנוצר כפי נראה כבר מראשית קיום הקרן, וזה למעשה הסמל הראשוני של קרן תל חי. הפריט השני שמתחיל להופיע די ככה לאורך השנים, זה מפת ארץ ישראל משתי גדות הירדן, שעליה מופיעה סמל המנורה והכיתוב "מדינת ישראל, לוחות הברזל לקרן תל חי". שוב, נושא מי התחיל את השם מדינת ישראל, אז יש לנו כאן, זאת מפה, זה במקרה צילום מעיתון המשקיף בשנת 1939, אבל יש לו בסיסים קודמים. הדמיון, וכאן תשימו לב, תסתכלו רגע, תמחקו בדמיון שלכם את מה שכתוב ותסתכלו על המפה. אם אני אציב ליד המפה הזאת את המפה של קק"ל, אנחנו נראה כאן דמיון כמעט אחד לאחד. שימו לב, אין את הנגב, אין, ושימו לב מה שיש ומה שאין, וזאת המפה שמשתמשים בה.
גם האביזרים, קרן תל חי ניסתה באמת לחכות את, את קק"ל, והיא משתמשת באותם אביזרים, מה שעושים בקק"ל עושים גם שם, גם איך המפות מופיעות, מה הצורה שלהם, הכל מאוד מאוד דומה. ושוב, זה לא העילה ליצירת המפה הזאת. וכמו שאמרתי, האם אנחנו מקבלים את ההנחה גם המחקרית שסמלים ייחודיים הם נועדו להפגין ייחודיות אידיאולוגית, יצירת אחידות תנועתית פנימית וגם בידול אל מול אחרים שאינם שייכים לתנועה, ואם מקבלים את זה, הסביר אם כן שכשהולכים לקראת פילוג צריך סמלים חדשים. והנה בשנת 34-35 מתחיל להופיע עיתון הירדן. שוב, קשה מאוד לראות, אני עשיתי צילום מצילום מצילום, אז זה יצא כזה לא כל כך טוב, אבל אחר כך אפשר לראות את זה מקרוב. במרכז מופיעה מפה, המפה מאוד דומה למפה של קק"ל, אין שם שום דבר שמייחד את המפה הזאתי, מפת שתי אגדות, אין גבולות, היא מאוד דומה למפה של קרן תל חי, מה שמופיע בקרן תל חי, וכאמור מאוד מאוד דומה למפה שמופיעה בקק"ל, הפריטים הם מאוד דומים. עכשיו נחזור לז'בוטינסקי, הרי זה לוזה, זה ניסיתי לראות, והנה מפה שז'בוטינסקי משתמש בה, בהרצאה ביידיש משנת 34, סרטון שכל אחד יכול לראות את זה ביוטיוב, למרות שיש לי אותו גם בדיסק. ומהם המפות שז'בוטינסקי משתמש בהם? שוב, תשימו לב, גם אם מסורטט כאן, הכוונה שלו להראות את מקורות המים שיש לירדן, והוא מדבר שם בהרצאה הזאת ביידיש, הוא מדבר על זכותנו על ארץ ישראל והשלמה והגדולה וכולי וכולי, והוא מדבר על ההיתכנות של קיום מה שנקרא מדינה יהודית ועל הצורך שלה בשתי גדות הירדן. הגבול היחידי שאנחנו יכולים, שאנחנו מכירים כאן, זה הגבול הדרומי עם סיני, אוקיי? עכשיו, גם בתקופת המרד הערבי בין השנים 36-39 שהוביל להקמת הוועדה המלכותית בראשות לורד פיל, וכבר הזכירו כאן את זה לפניי, ואת את הרצאתו של ז'בוטינסקי בפני הוועדה, וגם אחר כך הוא מדבר גם בפני הפרלמנט הבריטי, ויותר נכון הוא שולח להם טקסטים והוא שולח מפות, וכאן אנחנו רואים חידוש. במהלך שנת 1937, וזה לקוח מהטקסטים שנשלחו, יש שימוש במפות, ובמפות מופיע לנו מפה חדשה. ואז הוא אומר, כאשר השתמש במונח ארץ ישראל, תהה כוונתי לחבל שמשני אבנרי הירדן, לחבל הנקוב בגופו של המנדט הארץ ישראלי. וזאת הנקודה החשובה. משפעה, מפת המנדט מהווה רכיב משמעותי בטעוניו של ז'בוטינסקי באשר לתקפות כתב המנדט. הוא טען, ואני לא אכנה את המנדט בשם תנ"ך, אך סבורני כי בין שתי הדרכים להעריך תעודה, אם כתנ"ך ואם כפיסת נייר, יש ביניהם שורה ארוכה של מידות כבוד, וסבורני כי האנשים שחיברו את הצהרת בלפור ואת המנדט הכניסו לתוכה משמעות הראויה למידה מרובה של כבוד. בסיום נאומו הוא התריס כנגד חברי הוועדה, נצפה מביטרנה שתעשה כפי שעושה כל מנדטור, כל שליח נאמן, בראותו כי אין בכוחו להוציא את השליחות לפועל, היא תשיב את המנדט. באירוע זה, ובנוסף שלו, בפני בית הלורדים, הוא משתמש במפות הספציפיות הללו, יש עוד מפות, אבל הן כולן פחות או יותר באותו סגנון, כשכאן הוא מפרט את התוכנית שלו לגבי הדרישה שלו, שמה שהוא דורש מבחינה בהיבט הבינלאומי, יש הסכמים, בבקשה תקיימו את ההסכמים שהבטיחו. זאת אומרת, יש חבר הלאומים, אליו צריך לבוא בטענות, לקיים, ולכן הוא מצייר לנו מפה שאין לה שום קשר לרעיונות היסטוריים כאלה ואחרים, אין לה שום קשר
לשום תביעות כאלה ואחרות, אלא זאת המפה שעליה דיברו בהסכמות הבינלאומיות, ולכן דבר ראשון, ההסכמה הבינלאומית היא הדבר העקרוני. בין השנים 36-38 עסק ז'בוטינסקי בפיתוח תוכנית העשור, שוב גם על זה דיברו לפניי, שגם היא פורסמה גם כתגובה לתוכנית ועדת פיל. והיא מצביעה על כתב המנדט להבנתו כבסיס החוקי והלגיטימי להקמת מדינה יהודית משתי גדות הירדן, בגלל שיש מפה. מכאן שהגבולות של המדינה היהודית על פי עמדתו של ז'בוטינסקי אמורים להיות על פי המפות שצורפו לכתב המנדט. משלב זה, ככל שהוויכוח הפוליטי גאה והתלהט, המפה המתוחמת על פי כתב המנדט הפכה למרכיב הכרחי בטיעוני ז'בוטינסקי כנגד הממשל הבריטי ותוכניותיו, כמו גם אל מול יריבים הפוליטיים מבית ומבחוץ, ובעיקר מבית. ואכן, השימוש הגרפי המסיבי במפה הייחודית לתנועה הרוויזיוניסטית תחילתו בשלהי שנת 38 וראשית 39, ובפעם הראשונה שיש לנו את זה, זה בדצמבר 38, התחיל להופיע עיתון שנקרא המשקיף. והסמל של המשקיף, ובלוגו של העיתון, הופיע המפה המתוחמת לראשונה כסמל רשמי במסגרת רוויזיוניסטית כלשהי. בחודשים ספטמבר ונובמבר, לפני הופעת העיתון, מפיצים את הכרזות, בגלל זה הבאתי את הכרזה ולא את הכותרת של העיתון, מפיצים את הכרזות הללו שהסמל, המפה מופיעה כדבר מאוד מרכזי ומשמעותי. מפה זו הציגה את עמדתו הפוליטית המדינית של זאב ז'בוטינסקי, יחסו לגבולות הארץ ויחסו לציונות המדינית, שהדגש הוא הציונות המדינית וההסכמים הבינלאומיים, כפי שבאים לידי ביטוי בתוכנית העשור, אבל קודם כל כפי שבאים בהסכמים הבינלאומיים שחבר הלאומים חתום עליהם. סמל זה המופיע בצמוד לשמו של ז'בוטינסקי אינו שרטוט אקראי, ויש לכך משמעות שעליה עמדו כבר במחקר. להבנתו של ז'בוטינסקי, המדינה היהודית תקום מכוח המנדט הבינלאומי, לכן יש להתמיד במאבק המדיני. הכוח הצבאי שחובה להקימו אמור לקום באישור המעצמות במסגרת שלהם ככוח לגלי הנועד להגנה בלבד. ז'בוטינסקי טען כי השלטון היהודי העתידי אמור להיות על עבר הירדן המזרחי והמערבי כאחד, בהתאם לגבולות שצוירו על ידי מועצת חבר הלאומים. ב-26 בינואר 39 נכתב בעמוד הראשי של העיתון המשקיף על מטרתו של העיתון. העיתון, ואני מצטטת, העיתון אינו העיתון בהשתתפותו הקבועה של זאב ז'בוטינסקי ככתוב בשער, אלא עיתונו ובטעונו של זאב ז'בוטינסקי ותנועתו בארץ. התעודה הבינלאומית, ואני כאן קופצת, כן, התעודה הבינלאומית שנחתמה לפני 18 שנה ומנדט שמה, תעודה זו שמנהיגות יהודית קטנת אמונה וחסרת יכולת מדינית ופקידות בריטית חסרת מעוף ניסו לבטלה ולהפחית את ערכה, תעודה זו קשרה את העם היהוד ישראל והאימפריה הבריטית למפעל מדיני אחד, הקמת מדינה יהודית בעלת מיליונים בין הים התיכון והים סוף. האמנו תמיד והננו מאמינים כיום שלא המצב הבינלאומי הכריח את אנגליה לשנות את יחסה כלפי הגמת המדינה, אלא הספק ברצונו של עם ישראל עצמו. הכתוב מפעיר במפורש שהעיתון אינו רק בהשתתפות ז'בוטינסקי, אלא מייצג את עמדתו המפורשת ומדגיש את המשמעות של כתב המנדט בהקשר זה. הופעת הסמל כלוגו הרשמי של עיתון המשקיף, עיתונה הרשמי של התנועה הרוויזיוניסטית, הייתה המחשה ויזואלית לאידיאולוגיה. המפה כמייצגת הפעילות המדינית וההסכמות הבינלאומיות, לכן קווי המפה זהים לגבולות שסרטטו על ידי חבר הלאומים, ללא קשר למבנה גיאוגרפי של הארץ או תביעות היסטוריות המתייחסות לריבונות יהודית בעבר, או הבטחה אלוהית כלשהי, שבוודאי שזה לא הייתה בארסנל הטיעונים של ז'בוטינסקי. מה? וואי, אני דקה, יש לי עוד כמה תמונות שצריך להראות. ואכן המפה הופכת להיות הסמל של התנועה הרוויזיוניסטית עד שהיא נבלעה בתוך תנועת החירות. מדוע אם כן התחיל להופיע הסמל של המפה עם היד האוחזת ברובה? האם הכוונה בסיסמה רק כך מתייחסת למפה?
או לאור הוויכוח שחצה את התנועה הציונית בעקבות תוכנית החלוקה ותוכנית העשור של ז'בוטינסקי, או שמה הסיסמה מתייחסת ליד האוחזת ברובה. מדוע ז'בוטינסקי עצמו מעולם לא עשה שימוש במפה עם היד האוחזת ברובה? וכמובן שלא בסיסמה רק כך, אני אצטט, נקפוץ הלאה כי לוחצים לי כאן בזמן. בפעם הראשונה שמופיעה הסרטוט עם המפה, היא מופיעה בעיתון ירושלים המשוחררת, עיתון פולני שיוצא על ידי הקבוצה שתומכת ביאיר שטרן, ולפי מה שכתוב, וזה לא הכרך הראשון, זה לא ההוצאה הראשונה, אנחנו מדברים על עיתון שכבר יצא קודם, והם משתמשים באחד כתגובה להופעת עיתון המשקיף והסמלים של המשקיף. ולפי מה שכתוב, אני לא אצטט כאן את כל מה שיש לי, כי הכנתי כאן הרבה, לפי מה שכתוב כאן, שכתוב בפולנית את הקוטרק, שזה רק כך, הם כאן מאמצים את הסיסמה של פידלובסקי, והם וטוענים שלא, הטענה כאן היא לא נגד המפה, על שתי גדות הירדן אין ויכוח, הוויכוח הוא איך תקום המדינה היהודית, והאנשי יאיר ואחר כך תומך בזה גם בגין אומרים המדינה היהודית לא תקים בהסכמות בינלאומיות אלא תקום רק בכוח הרובה, וזאת הסיסמה שכאן זה מופיע. כן, רגע. ולמעשה הסרטוט מציג לנו ויזואלית, ואחר כך זה הופך, אני לא ארחיב אל איך זה הפך לסמל של הארגון הצבאי הלאומי. אבל אולי אני אסיים במשהו שכאן דיברו לפניי. במהלך השנים עולה השאלה האם ז'בוטינסקי היה בעד חלוקה של ארץ ישראל. ואני חייבת להגיד שהנושא הזה, אני בודקת עכשיו את הנושא של איך ז'בוטינסקי הפך לאיזה מיתוס, לאיזה אורטור שעל פיו קובעים מה נכון ומה לא נכון. שימו לב, היום כל מי שרוצה להגיד איזה טענה פוליטית, אז הוא אומר ז'בוטינסקי אמר, לא משנה מאיזה צד, ואני בודקת מתי זה התחיל ואיך זה התחיל. וזה התחיל עם, כבר בחייו של ז'בוטינסקי, שוויצמן אמר, ז'בוטינסקי הסכים לחלוקת הארץ, הנה הוא חתום על כתב המנדט של צ'רצ'יל שחילק את הארץ לשני חלקים, ואני מראה לכם כאן את הטקסט של מה שז'בוטינסקי אומר, שהוא לא מסכים לזה. אני ראיתי עוד, אני קופצת הלאה בשנים ובזה אני אסיים, יש לנו טקסט שכתב בן גוריון והוא שולח אותו לשרת, והוא נאמר, שבו נאמר, ותשימו לב לאחרון, יש כאן דיון יעקובסון, שוב זה סיפור אחר, שמביא את רעיון החלוקה, למעשה הוא, יש טענה שהוא אבי החלוקה של חלוקת ארץ ישראל, והוא מנסה לשכנע את המנהיגים הציוניים, ובין השאר הוא נפגש עם בן גוריון, בן גוריון בעקבות המפגש הזה כותב לשרת ואומר לו, לדבריו מסכימים ז'בוטינסקי ופרברשטיין להצעה הזו, זאת אומרת הנה הוכחה שז'בוטינסקי אכן הסכים לחלוקת ארץ ישראל. המעניין הוא מתי פרסמו את זה. ואת המסמך הזה פרסמו בשנת 1971, כשבפתח, זה אחרי שתוכנית רוג'רס הראשונה והשנייה יצא גחל פורשת, ויש דיונים, ואז פתאום מוסד בית ברל, היה לו כזה ביטאון שנקרא דפי בית ברל, והוא מפרסם את זה, ואחר כך מצטטים את זה בידיעות אחרונות ובמעריב, ואומרים הנה ז'בוטינסקי, ז'בוטינסקי אכן אישר שתהיה חלוקה, ומה שאני רציתי לציין, ואם אני אסיים את הדברים, גם המסמך משנת 33 וגם משנת 71 וגם אלה שיבואו אחריו, הם לא מציינים את, נגדיר את זה ככה, הם נושא למחקר אחר שעוסק באיך ז'בוטינסקי הפך לאותו אורטור, אבל שעל פיו קובעים רעיונות פוליטיים נכון להיום, וזה לא מה שהתבקשתי להגיד, אז אני לא ארחיב בזה, ובזה אני אסיים ואני אגיד תודה רבה.
רב תודות על דברייך המרתקים. שנייה, את לא נפרדת מאיתנו לפני ש... למרות שחרגת מדברייך, אנחנו מאוד מנומסים. כיושב ראש המושב השני, ואחר כך אני אפצה את משתתפי המושב הראשון, אנחנו מעניקים לך מאחד מכתביו היוצאי דופן של ז'בוטינסקי, כל בו לתלמיד, שהוא הוציא לאור ב-1926. יש בו שורה של סלבס ומידות ומשקלות, מספר יהודים בפולניה. היה מתאים שתביאו לי את האטלס. אטלס, אנחנו נשקול מה לעשות איתו. אטלס, יש לנו מספר אקזמפלרים נדירים, אבל בכל בו הזה את תוכלי למצוא ותשמחי למצוא בעמוד 277 את שולחן ערוך חנה בבלי ז'בוטינסקי, שולחן ערוך בנימוסים והליכות, שם אומר ז'בוטינסקי איך צריך להתנהג לגברת. וחברים, ז'בוטינסקי טען שכיסם לשיניים מטפלים בו ביחידות, אז אנא הקפידו בשעת הסעודה, כיסם לשיניים לא בשעת הסעודה ולא בפרסיה. בבקשה ותודה רבה. אני רוצה לנצל את ההזדמנות